שלום לכולם. היום זה פרק אחרון בסדרה הזאת, בעזרת השם שיהיו עוד סדרות. אז פרק אחרון, ואנחנו ננסה קצת לעשות איזו סגירה של כל המעגל הזה של תפקידי מפתח, של הנהגה. תראו, בעם ישראל נבחר מלך. המלך הראשון שהיה בחיר השם היה שאול המלך. שאול המלך טעה, עשה טעות, וברוב ענוותנותו הוא לא עשה רצון השם, ולכן הוא עבר מלמלכותו, ומי שניתן לו המלכות זה דוד, דוד המלך. אנחנו יודעים ומסתכלים שדוד המלך היה מנהיג אולי הכי חזק או הכי מוביל במה שהוא לימד ומה שנלמד דרכו בעם ישראל. חוץ מזה שאנחנו יודעים שהוא ראה והדבק בשם, רצה לבנות לו בית וכן הלאה. דוד המלך היה בעצם ראש וראשון לבעלי התשובה. אנחנו יודעים שכתוב בגמרא, כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה. אבל מה שהיה עם אשת אוריה, היה בשביל לתת פתח לבעלי תשובה. זאת אומרת, גם היא מלך, שאסור היה לו כביכול לעשות את זה, למרות שהיא כבר הייתה גרושה והייתה פנויה, אבל מה שנראה כלפי חוץ, לא נראה טוב, והוא נענש על זה. אף על פי כן, דוד המלך נהיה באותו זמן רגל רביעית למרכבה. כתוב שהוא יוצא מירושלים, בורח אחרי שכל עם ישראל והבן שלו, אבשלום, בראש עם ישראל, רוצה להרוג אותו, ומיליונים, עשרות מיליונים, עם ישראל עוזבים אותו, והוא נשאר עם 300 איש, והוא בורח מירושלים ויוצא אליו שמעי בן גרה ראש הסנהדרין ומקלל אותו כללה נמרצת, נואף, מרצח וכולי. ואבישי בן צרויה אומר לדוד, מה לכלב המת הזה, אני הולך להרוג אותו. הוא אומר לו, מה לכם בני צרויה? זה לא הוא קילל, זה הוא אמר לו כלל. זאת אומרת, הוא לא ראה בן אדם, הוא ראה אלוקות. באותו רגע כתוב שהוא נהיה רגל רביעית למרכבה, אברהם, יצחק ויעקב, והייתה חסרה רגל רביעית למרכבה, זה הכוונה מבחינה רוחנית בשמיים, לא משה, לא שמואל, לא אהרון, דוד המלך. על מה? על זה שברגע הכי כמעט נמוך בחיים שלו, שהבן שלו רודף אחריו להרוג אותו, ואף אחד כמלך ישראל לא נשאר איתו, כולם עוזבים אותו, הוא רואה את האלוקים, הוא לא רואה אף אחד מסביב. זאת אומרת שהשיא של האדם, השיא של האדם בחיים זה לראות כל הזמן את האלוקים בכל מה שעובר עליו, בכל החיים שלו. אני אספר לכם סיפור מעניין. פעם הייתי שותף למבצע, אני לא אגיד את שמו, הוא התפרסם כבר, אבל זה היה מבצע של חיסול של איזה טרוריסט, איפשהו בעולם. והטרוריסט הזה היה אחראי לדם של הרבה ילדים, נשים וילדים שנרצחו בעם ישראל בעשרות שנים האחרונות. לפני המבצע, ממש סמוך, התברר שיש אצלו בבית אשתו והילדים ומשרתת או משרתות, והוא חי כמו מלך, פה שבעזה נרכבים למוות, אז הוא ולאין אוכל, הוא, כן, זה הדרך של מנהיגים לא יהודים. והיה דיון, מה קורה אם היא תוך כדי שיש ירי, תוך כדי זה מישהי יוצאת משם, והיה דיון, האם, מה לעשות? הדיון היה דיון, וכל אחד אמר את דעתו, והמפקד שהוביל את המבצע אמר, תראו, אנחנו עושים את המקסימום בשביל שלא ייפגעו אנשים חפים מפשע. אבל אנחנו באים לצאת, להיכנס חיים ולצאת חיים. מה שיסכן את החיים של אחד מהחיים של, מהחיילים שלנו או אותנו, זה טאבו, זה לא עובר. זאת אומרת, ההסתכלות שלו הייתה הסתכלות אמיתית. כתוב, כל המרחם על אכזרים, סופו שיתאכזר לרחמנים. זאת אומרת, המבצע, אם הוא היה נכון או לא נכון, זה כבר עסק אחר. אבל ודאי שהוא היה מונע, כי אותו טרוריסט הוציא הרבה מבצעים שרצחו הרבה נשים וילדים. אבל היפה היה זה שהוא אמר את ההגדרה הנכונה, אני לא בא לפגוע בהם, כי אני יהודי, אני בא לטפל רק במי שאף אחד מאיתנו לא היה דתי, גם הוא לא.
מה שכן, אני חייב להגן לחיילים שלי, ובאמת, תוך כדי מבצע יצאו שם, לא נפגרו אנשים והילדים, ברוך השם, והטרוריסט הזה חוסל, אבל ההתבוננות של הנהגה, זה התבוננות קודם כל, מה המטרה שלי, ואיך אני מגן קודם כל על החיילים שלי, ודרך אגב, כל חייל בכוח, שלא היה שותף לדיון הזה, כי זה היה רק בשרשרת הפיקוד, בשלד הפיקוד, היינו 3, 4, 5, ידע אבל בפניות שלו שפה יש מי שדואג לו. אותו דבר, כל אחד מאיתנו בחיים הוא מנהיג ואיש מפתח בפוזיציה, בנקודה ששמו אותנו. אחד בתור אבא, אחד בתור אמא, אחד בתור מורה, והשני בתור רופא, והשלישית במס הכנסה, והרביעית בתור יועצת, והחמישית בתור פסיכולוג, וכן הלאה וכן הלאה. בנקודה שאני נמצא, אני צריך להתבונן, לדעת. קודם כל, שאני מוביל אנשים, גם אם לא מוביל אותם לקרב, אני מוביל אנשים, כבר אני נותן לאנשים האלה דרך, כי הם סומכים עליי. למה? אפילו לדוגמה, האחראי על הזבל בעירייה, שדרך אגב תראו בגמרא, שגם את האחראי על הזבל זה מינוי של בורא עולם. צריך לדעת, קודם כל, כל אחד מכם, בורא עולם שם אותו בנקודה הזאת, הוא שליח שלו. והוא דואג שיהיה משמרות שוות, ולא אחד יהיה יותר מהשני, ושאם אחד קשה לו, הוא מסתכל. אתה אמור, קודם כל, להיות עם ראייה רחבה, איך אתה יכול לעזור לאנשים שלך בדרך הוגנת והגונה וישרה, שכולם יהיו שמחים. אתה אמור להתבונן בעיניים שלהם, ואם אתה רואה שהם קצת ירודים, לבדוק מה קורה להם. הם לא באו לשרת אותך. הם לא באו להיות כלים שאתה תוכל לגדול ולעלות על ראשם ולהתקדם הלאה. לא, לא. להפך, אתה אחראי עליהם. מנהיג בעם ישראל זה קודם כל אני בשביל הציבור. אני בשביל האנשים שמתחתיי או מסביבותיי או מקבילים אליי. אני בשבילם, בשביל לייצר אליהם, להעביר אליהם את האלוקות שדרכי. זאת אומרת, ברור לגמרי שכל אחד בתפקידו כמנהיג, כאיש מפתח, חייב כל הזמן להיות ערני ורגיש לסובבים אותו. ואיך לעזור להם בחיים שלהם. איך להיות אדם שנותן יותר את הכוחות שלו בשביל הסביבה. זה א'. הדבר השני, מאוד חשוב, זה לזכור שלא באת לקחת, באת לתת. לא באת לקחת, באת לתת. מה שאתה צריך, מה שכל אחד מאיתנו צריך לקבל, הוא יקבל. כתוב שאדם, אף אחד לא יכול לקחת לך את זה. מה ששלי, שלי, מה שלא שלי, לא שלי, גם אני לא יכול לקחת לאף אחד. אז אין לי מה להסתכל כל הזמן לטובת עצמי עליי, אלא להסתכל החוצה. הדבר השלישי המאוד חשוב, אל תיתנו לחיצוניות להפעיל אתכם. רוב האנשים מופעלים מהחיצוניות, קורה להם ככה, הם מגיבים ככה, קורה ככה. כל היום רצים או לחבות שריפות או לנצל הזדמנויות, אלא להסתכל פנימה, איך מהפנימיות שלי החוצה. הפנימיות היא הנכונה. הדבר הרביעי זה לראות, וזה השלד של כל הדברים האחרים, מההתחלה עד הסוף, איך האור האלוקי שבתוכי אני מפיע אותו החוצה, ואיך אני מסתכל על החיים שלי מבחינה אלוקית. איך אני רואה את עצמי בתור אלוקים קטן שבא רק לתת ולהשפיע וכן הלאה. הדבר החמישי, שהוא בעצם דבר שהוא יסוד ובסיס, כמו שדיברנו, אני רוצה קצת להרחיב עליו, זה הנושא של אם אני כאן, זאת אומרת שרוצים שאני אהיה כאן. ואם המצב הזה שנחת עליי, מ-out of the blue, מאיפה שהוא, זאת אומרת שנתנו לי את הכוחות להתמודד איתו ולעשות אותו. תראו, הרבה פעמים אנחנו יושבים בקהל, שב קהל, וכל אחד מזדהה עם חלקים שהמרצה אומר, כי כל אחד מקבל את מה שהוא צריך לקבל. כל אחד מאיתנו יכול להיות המרצה הזה שעומד פה. כל אחד מאיתנו עבר סיפורים בחיים ויעבור סיפורים בחיים. החוכמה היא זה לדעת שאני בנקודה ששמו אותי, אני המרצה של הזמן הזה. אני המרצה בקטנה אל הילדים שלי, אני המרצה לאשתי, אני מרצה לבעלי וכו'. הדבר הזה הוא דבר שייתן לי ולאחרים כוחות.
הדבר האחרון שאני רוצה איתו לסיים, שהוא הדבר הכי חשוב מכל מה שאמרתי עד היום, הכי חשוב, זה לזכור דבר אחד. תראו, את שהייתי יוצא למסע עם החיילים שלי, נגיד, עשינו מסע של 80 קילומטר, שזה לא מסע לא קצר. אתה הולך עכשיו ללכת, נגיד, 10 שעות בקצב 8 או 11, וזה עבודה. זה עם משקלים, פעמים אלונקות. הייתי אומר, תראו, את המסע הזה כולם יעשו. אתם תחליטו איזה טעם יהיה לכם במסע. האם יהיה לכם טעם טוב, או יהיה לכם טעם רק כי תקטרו כל הדרך ותיעללו כל הדרך ואתם מסכנים, או שתגידו, אנחנו עושים את זה בשמחה עם כל הכוחות שלנו ונסיים את זה. המסע של החיים הוא מסע. לכל אחד במסע של החיים יש ציר, יש ציר ראשי. אני קובע את הנתיב שאני הולך בו. כתוב דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. אני קובע אם הדרכים שלי יהיה הדרך שאני אלך בה תהיה נועם. אני קובע אם הנתיב שלי יהיה שלום. שלום זה לשון של שלמות, של השלמה. השלמה עם האלוקות, השלמה עם הסביבה, והשלום הפנימי עם עצמי שהוא הכי חשוב. כל אחד מכם ומכן יכול עכשיו להחליט האם הדרך של החיים שהוא הולך, הוא עושה ממנה חגיגה כיפית, הוא קם בבוקר עם חיוך, וזה לא משנה כמה יש לו בבנק, לא משנה אם יש לך את השידוך שלך עדיין או לא, לא משנה כמה ילדים או אין, לא משנה כלום. מה שמשנה זה שאני הולך לעשות את הדרך שלי בחיים, והדרך של הסובבים אותי, לעשות את הדרך הכי כיפית. ואז אני מסתכל שהדרך שלי היא סלולה נכון, ואני בכלל לא רואה את הבורות. וכשיש לי בורות בדרך, אני מדלג מאחריהם, או אני אומר, אוקיי, יש בור, בוא נראה איך אני מטפל בבור הזה. ויש כאלה שכל הזמן אתה שואל אותם, איך, מה שלומך, הוא אומר סוחבים, כאילו הוא סוחב איזה נבלה על הגב. לא, אתה לא סוחב, אתה מוביל, אתה סוחב אחרים, אתה לא בקושי, בשמחה. ברגע שאדם לוקח את החיים, ועושה מהחיים שלו שמחה. ברגע שאדם לוקח אם קורה, וזה לא משנה מה קורה לך. פגשתי מישהי מאוד חולה במחלה, לא עליכם ולא עלינו, ומחייכת בלי הפסקה. היא הבריאה. בזכות זה היא הבריאה, בזכות זה שהיא הייתה אופטימית כל הזמן, גם כשהרופאים היו שיא הפסימים. שום דבר, היא הייתה אופטימית ואופטימית ואופטימית, ולא ראית אותה רגע אחד לא מחייכת, לפני שנים זה היה, בעלה אמר לי שהיא מחיה אותו. בימים שהיא סבלה מהטיפולים בצורה נוראית, היא הייתה בשמחה, כך הוא סיפר לי, גם לי אז פגשתי אותה, היא הבריאה מהדבר. למה? כי ברגע שאני מחליט שהחיים שלי טובים, ואני מסתכל בעיניים טובות, ואני לוקח את הטוב ומעלה אותו, א', אני, תדעו לכם, אני את הדרך שלי סולל כדרך חלקה. מהשמיים ייתנו לי המון עזרה וסייעתא דשמיא, וגם אני אראה את זה. והדבר הנוסף היותר חשוב בתוך זה, הילדים שלי, הסובבים שלי, יהיה להם כיף להצטרף לדרך הזאת. ואז זה בכלל לא משנה מה שעובר עליי, אני שמח והכל מסתדר. תראו, בין מי שמכם מאמין, בין מי שמכם לא מאמין, סתם נכנס עכשיו להידברות ופתאום קפסה לו ההרצאה הזאת והוא שומע את הדברים האלה. כל אדם בעולם ידע שבפנימיות שלו יש לו את נקודת האמונה. הוא רק צריך לקלף אותה. והתבונן והסתכל שהדרכים שלו מיום שהוא נולד עד היום מאוד מאוד מדויקות. לא סתם מכל הבחורות, מכל הגברים שנפגשת איתם בפגישות, דווקא את זה את לקחת לבעל. ולא סתם מכל הבחורות שנפגשת דווקא את זה לקחת לאישה. ולא סתם נולד לך ילד כזה, ולא סתם נולדת בעיר הזאת, ולהורים האלה, עם החברים האלה תתבונן. ברגע שאדם לוקח את הדברים האלה, ושם אותם על השולחן, והם האוכל נפש שלו כל יום, וכל יום בדרכים שדיברנו עליהם, ברגע שאדם הולך ככה, יש לו מה שכולם צריכים בעולם, סייעתא דשמיא. פעם ישבו אצל הבעל שם טוב, כל תלמידי הבעל שם טוב, והוא שאל מה צריך בחיים אדם. וכל אחד אמר, עין טובה, אחד אמר, לב טוב. הבת שלו אמרה, אבא, אני יכולה להגיד משהו? הוא אמר, כן, היא אמרה, צריך סייעתא דשמיא, עזרה מהשמיים. הוא אמר, אתם שומעים, זה הדבר העיקרי.
על ידי השמחה והחיוך וההסתכלות המהירה והטובה בצורה חיובית, אני מושך עליי סייעתא דשמיא. הלוואי בעזרת השם שכולכם, כולנו, נזכה להרבה סייעתא דשמיא ושמחה גדולה בחיים, ונקיים את זה ולמידות נוחות, ורק טוב שיהיה לכולם. תודה רבה.